הכתיבה של הלל ברזל נותנת השראה ושווה לקרוא אותו. בתלמי יצירה לפרופסור הלל ברזל, רביבי אור גנוז כפלגי נהרה בתלמי יצירה, רוקמים נטיפי אור בראשי המילים, ורוח חדשה מנשבת במעגלות הזמן והמקום של בריאי הדמיון היוצר, בא עד נבח ים, שולה במצולות המילים, הדים למנגינות קדומים, ולשיח גנוז עם רחוקים וקרובים. עת יהלל, עת יכה בברזל ליבו החם, להרים על נס, יציר ויוצר, מורה נבוכים.